I'm going on during this time. I feel there's no one to save me. This all or nothing really got away. You're driving me crazy. עדי, זהו, הניתוח נגמר. ואת אחרי, את נמצאת בהתאוששות כרגע. והנה מישהו שאת מכירה. תוכל להסתובב. Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kind of like the way you... היא עכשיו תחת משככי כאבים, אז יכול להיות שהיא לא תהיה... היא קרה, קרה מאוד. לאט לאט הטמפרטורה של התעלה. חיים שלי. לא נורמלית, אני לא יכול בלעדייך. פתאום זה חוסר עונים כזה, אין לך עם מי לדבר. היא פותחת עיניים והיא סוגרת והיא נרדמת. יפה שלי את. אתה קודם כל רוצה שהאישה שלך תחזור להיות אותה אישה שאתה אוהב? אני לא יכול לראות אותה ככה. ברגע הזה הכל מתגמד. אתה מבין שכאילו, כרגע... גם אפילו שאשתך תקום, זאת לא האישה שלך שהיית רגיל. ואתה צריך להכין את עצמך מנטלית גם למצב הזה. מה קורה? בסדר, מה העניינים? נכנסתי אליה עכשיו, מה זה? קשה לי לראות אותה ככה, וואי וואי. עמי. להתאוששות, זה לא מתאוששים בשנייה אחרי כל כך הרבה שעות. בקושי מגיבה. זה יום קשה, ממי, יום קשה. אני סומכת עליך שאתה חזק. כן, היא חזק, רק פשוט קשה לי לראות אותה. אז זה עבור, ואתה צריך ממש להיות שם בשבילה, וכשהיא תתאושש הרבה יותר, היא תרגיש עוד יותר גרוע, ואז אתה צריך שם להיות. אני יודע, אבא, ההורים שלי הם האנשים היחידים באמת שאני יכול להתפרק אליהם ויבינו אותי. גם אבא שלי, אנשים לא יודעים, הוא מאוד מאוד רגיש. מאמי, תן נשיקות, תן נשיקות לעדי. טוב. ביי, חמודי. ביי. רוצים לראות עוד קטעים שווים של הבוזגלוס? עשו עוקב לעמוד.